יאללה, אנחנו... טוב, את לא ציגית איתה. אמא, זה נתקע לי באצבעות. אוקיי. מי היה מאמין שלקחת בקבוק זאת תהיה עבודה. אני מרגישה כאילו אני תינוק שהלך בפיג'מה לגן. כמה מכוניות אנחנו לא מאמין. אמא, אני מרגישה... הנה, שקט, שקט. הולכים לגן, הולכים לגן, עם אחותי, אני לא הולכת. הם נפרדו ונועה קירל התחתנה. והיא הופיעה בחתונה שלה. דומה לאלים. התינוקת הזאת דומה לאלים בקטן. It's what you eat, sweet. שכחתי אותו, I love you so much. אמא, אני מרגישה כאילו יש לי חול באצבעות. מי זה בא היום? ששי. לא נראה לי. רעות בא היום? יש, אנחנו אוהבות את רעות. פעם היינו אוהבות יותר את אורלי מימור, אבל היום אוהבות את רעות. כי היא יותר מקשיבה לנו, היא מבינה אותנו. ורעות רק אומרת מי אמור. ואורלי, אורלי. היא משחקת איתנו והכל. אבל אנחנו אוהבים... טוב, אנחנו בדרך לגן. לא יודעת שלא רואים כל כך טוב. אני לא רוצה שתתחילי להגיד לכולם שאת עושה... הנה שמים את מי בגן. הגן שם רגע. הנה שם הגן אתם רואים. רגע, אנחנו נתקרב ונראה לכם. איזה כיף. עכשיו אני יודעת שיש את מליסה, ויש את ריף, ויש את איתמר. יש לך חברים? יפה. את יכולה להראות לי מי זה איתמר? איזה כיף לדעת. אמא, היום הבקבוק שלו. הוא חמוד איתמרי? הוא חמוד? הוא ילד טוב? אמא, לא בקבוק יש שמן. מה את רוצה, מירי? בגן של מיה. ביי מיה. ניקי. ביי. יש לה חותם גרון. ביי. ביי. ביי מיוש. אני עוד מעט ביי. הנה ציור של בואי מיה. לא ניתן. אוקיי, עוד נלך. יש לנו קצת יום שלנו. יש לנו קצת יום שלנו. לבד.